להוציא זה בקרס, 5% להיידרה דרגון קנלוני. אני הולך להקדיש את זה לבן אדם הראשון שיכתוב בצ'אט את המילה. שימו לב שתהיו מוכנים על המקלדת, קחו את הטלפון, תהיו מוכנים להקליד, כי אני מחלק את זה לבן אדם הראשון שיכתוב בצ'אט דה כהן, הבן אדם הראשון שיושב דה כהן. יאללה, let's go, צ'אט, קדימה. שלום. איזה אווירה בלייב, אווירה של קולנוע. אוקיי, קולנוע למה? מי רושם דה כהן, מי רושם דה כהן, מי רושם דה כהן, רגע. אוקיי, דה כהן, דה כהן, דה כהן. הופה, הנה הבן אדם הראשון, אחי. תנון זה הבן אדם הראשון, שתנון זה הבן אדם הראשון שראיתי שרשם דה כהן. אוקיי, תנון. יאללה, let's go. אוקיי, חבר'ה, כולם מרוכזים, תנון, זה בשבילך. יאללה, אוקיי, חבר'ה, כולם בעמדות? אוקיי, כולם בעמדות? יאללה, מעולה. עידן, מה קרה? ראית את הבייס שלי, באת? אחי, 15%. לא, מה יש לך בבייס? רגע, צ'אט, 15% לקרס, ואנחנו רוצים לעשות איזה צ'אט. חיים, אתה מוכן? אני מוכן, אחי, נשרף לי פה 500 רובקס, אחי. צ'אט, כולם מזל בצ'אט, כולם נכתוב מזל בצ'אט, יאללה, בשם השם נעשה ונצליח. יאללה, מזל, אמן. 4 לסיקרטים, ניסיון ראשון להוציא את ההיידרה דרגון, אני מתחיל. אוקיי, קניתי, השלב הראשון של לקנות בוצה, עכשיו נשאר לנו לפתוח את זה, אחי, זהו, אי אפשר להתחרט. 4 לסיקרטים כבר בפנים, תהיו מוכנים, כי זה ממש קרוב לבייס שלי, אוקיי? כולם מוכנים? אתם בסדר? אתם מוכנים? אנחנו מוכנים. אוקיי, תעמדו ליד זה, יאללה, צ'אט. בשם השם נעשה ונצליח, בורא עולם, תן לנו על הניסיון הראשון את ההיידרה דרגון, בבקשה, תן לנו פה לייב מטורף, בבקשה. אוקיי, יאללה, שים לנו איזשהו שיר טוב, עידן. Chat, let's go. Sammy, please, if you're watching my stream, please give me the new dragon, the new Hydra dragon, okay? Sammy, please. I so appreciate this, Sammy. I love you, bro. Okay, chat, if Sammy give me Hydra dragon, like and subscribe. Chat, בבקשה שסמי יביא לנו איזה, בבקשה. יאללה. בשם השם נעשה ונצליח. 3, אמן. 2, 1. ניסיון ראשון. קניתי. ספיני הנד. איי, מכונת כביסה.